כמה טוב יוצא לך מהרע הזה. אז מה אמרנו קודם? אמרנו, תחשוב איזה דברים טובים יוצא לך מהרצון הזה, נכון? אבל לא, אני הולך לכיוון אחר, איזה דברים טובים יוצא לך מהרע עצמו? איזה דברים טובים יוצא לך מהרע עצמו? תדמיין איזה דברים טובים יוצא לך מהרע עצמו. עכשיו, איך אתה יכול לדמיין איזה דברים טובים יוצא לך מהרע עצמו? אז הנה, תגיד שאי אפשר. לא. אז זה אפשר. זה אני... משהו קטן, באמת. למה כל הזמן צריך להיות טוב ורע, טוב ורע? מה, כל החיים שלך זה טוב ורע? אתה כאילו, אדם כאילו משחק מה שטוב בו ומה שרע לו לפי הדמיונות שלו. בוא, הוא מסכן. אתה רוצה תשובה לשאלה הזאת? הוא באמת מסכן. אתה רוצה תשובה לשאלה הזאת? אתה בבנה. אבל גם כשאתה שואל את השאלה, למה כל הזמן אתה צריך תשובה לשאלה? בסדר. ספק, אין תשובה. לא, בבנה. אבל זה אותו דבר, זה כמו להגיד למה כל הזמן אתה טוב, אבל כמו לשאול שאלה. אם אתה יודע שזה לא יקבל תשובה, אתה יודע ש... מי יודע את זה? בגדול, בסדר, אז תפוס תיקד איזה מילה, תגיד את תפילי כל זה. זה מסתבר חיים, מה אתה רוצה? לא, כאילו, אתה רואה כאילו בן אנשים טוב, רע, זה טוב, אני רוצה שיהיה לי טוב, אני רוצה שיהיה לי רע. לא, ואתה לא כזה? אז למה באת לפה? אה? למה באת לפה? שואל שאלה, שואל אותך. אז רע לך, בשאלה. אם אני עכשיו, נכון, כל מה שאתה עושה זה בגלל קודם מה לך רע ועכשיו יהיה לך טוב, זה גם גישה. נכון. אבל אתה יכול להגיד, אין לי בעיה ובאתי. אין דבר כזה. אין דבר כזה? אתה לא יכול. תשאר במיטה, טוב לך, תשאר שם. הוא בסדר, מה הבעיה? קמתי. אם גם בסימן שלא לך. אבל מה הבעיה שיש לך בעיה? לי אין בעיה, אתה אומר למה אני במשחק של טוב ורע. אני שאלתי שאלה. זה המשחק החיים, מה לעשות? החיים שלך. שלך. אתה בטוח? אז למה באת? באתי. מה זה למה? היה לך טוב ובאת לפה? אתה לא פסיכי? בטח. מה? למה באת? מה, אתה הולך תמיד כי רע לך? ברור. אולי כי בגלל שטוב לך אתה רוצה שיהיה לך רע? באתי לפה בגלל שאני רוצה שיהיה לי רע. אבל גם רע אתה לא רוצה. למה אתה רוצה? אין, יש רע ויש טוב, אבל מה הבעיה עם רע? אתה לא רוצה גם את הניסיון של הרע, נכון? אבל אני כן רוצה, אני פה. אתה טוב או רע, תחליט. גם אתה. אז למה אתה עושה את המשחק הזה? נו, זה מה שאני אומר. מה אמרת? שזה מה שיש, טוב ולא, זה המשחק. אבל אין בעיה, לך יש בעיה, אתה רוצה שיש בעיה עם זה? אתה אמרת שלך יש בעיה עם זה. אתה אמרת, מה זה כל הזמן רוצים טוב ורע, מה זה טוב? אני שפוי? אתה לא שפוי. מה זה שפוי? הלאה, בוא נמשיך. סיימנו? סיימנו? אתה התחלת, שפכת עם המקרה? אדוני. סיימנו, אין דם? לא, דם זה בערך אחרת. עכשיו שאלתי שאלה, איך בן אדם יכול למצוא את הדברים הטובים שיש בדבר הרע שיש לו כרגע? איך? איך בן אדם יכול למצוא את הדברים הטובים? איך מוצאים דברים טובים במשהו? מה אני אומר? למשל, אתה בחרדה. אה? נכון. אם אתה רוצה למצוא מה טוב בזה שאני בחרדה. מה טוב, החרדה שומרת עליי. בוא נלך, לא? אני מרגיש אותי, מרגיש שאני מפחד. מה הדרך? מה הדרך למצוא דברים טובים ודברים רעים? מה הדרך? להעצים דברים אחרים. אתה אומר שזה רע, תעצים את זה שזה טוב. מה? לא, לא. נגיד קיבלת סרטן, נכון? אז אתה אומר רק שהסרטן זה טוב, זה יקצר לי את החיים. לא. עכשיו בגלל שהחיים שלי התקצרו, אני פחות אסבול. לא צריך לעבוד. אולי אתה יכול לראות מה רע בעליך. אתה רואה איזה יתרונות יש בזה. יפה. הוא נתן את התשובה. ריכוז. אם אתה רוצה למצוא טוב במשהו, תחפש את הרע שיש בהפך שלו. מה זה אומר? נגיד שאתה חולה סרטן. אתה רוצה לראות מה טוב את זה שאני חולה סרטן? אסבול פחות. תקשיב רגע, לא שאלתי מה טוב בזה. איך מוצאים? מה הנוסחה? מה הנוסחה למצוא? נגיד שאתה חולה סרטן ואתה מחובר למכונה שאתה הולך לסבול הרבה זמן, בסדר? אין, ואתה אריאל שרון ואתה מחובר לכל המכונות והם יוודאו שאתה תסבול הרבה שנים. אתה לא תסבול פחות, אתה תסבול יותר. עכשיו השאלה היא כזאת, איך מוצאים את הטוב שיש ברע? ואתה אומר, פשוט תחפש את הרע שיש בהפך, נכון? עכשיו, מה זה בפרקטית? זה אומר, תיקח את ההפך של מה שיש לך ותחפש מה רע בו, ואז הוא מנה, אתה נמצא מה טוב מה שיש לך. אבל איך מוצאים, אבל איך מוצאים את הרע שיש בהפך? לדוגמה, אם אתה בחרדה, אתה רוצה למצוא מה טוב בזה שאתה בחרדה. פשוט תחפש... מה טוב במצב בלי חרדה? מה רע במצב בלי חרדה? כן. אם אתה בחרדה, אתה רוצה למצוא, אתה רוצה למצוא מה טוב, אתה תחכה עוד שנייה, בסדר.
להתראות. לא, לא, בסדר, בסדר. כבר תכף ייתן את התשובה. אם אתה נמצא בחרדה ואתה רוצה למצוא מה טוב בחרדה, תבדוק מה רע בלהיות בלי חרדה. אבל איך אפשר למצוא מה רע בלהיות בלי חרדה? נו, מה התשובה לזה, אדוני? אתה יודע? יפה, כאן אתה לא יודע. אז מה התשובה? התשובה היא כזאת. איך אתה יכול למצוא דברים רעים? איך למצוא? תראה, כדי למצוא את הטוב במשהו, תמצא את הרע בהפך שלו. אבל איך אפשר למצוא את הרע במשהו? איך אתה יכול למצוא מה רע בלהיות בריא? איך אתה יכול למצוא מה רע בלהיות בלי חרדה? איך אתה יכול למצוא מה רע בלהיות שבע? תשובה, על ידי שאתה מקצין את הטוב. אם אתה תיקח דבר שנראה לך כטוב, ואתה תחשוב שיש לך רק אותו, רק אותו, אתה תתחיל לראות שהוא רע. זאת הדרך. להקצין, זאת אומרת, אם אני אוהב משהו, ואני אומר, אני אוהב אותו. אם אתה לדוגמה, נגיד יש לך חרדה, ואתה רוצה, מה טוב את זה שאני בחרדה? אוקיי, תיקח את ההפך שלו, מה ההפך להיות בלי חרדה, רגוע. עכשיו תדמיין שאתה רגוע, אבל, וזה כיף להיות רגוע, נכון? עכשיו תדמיין שאתה עוד רגוע, עוד רגוע, עוד רגוע, עוד רגוע, רק רגוע. כל כך רגוע, שהכי רגוע בעולם. ודמיין שאתה רק רגוע, אך ורק רגוע, אם אתה תעשה את זה בראש שלך מספיק טוב, אתה פתאום תתחיל להרגיש לך מזה שאתה רגוע. אתה תגיד, וואלה, אני כבר מתגעגע לזה חרדה. ואז אתה תגיד, אז הנה, יש לי כבר חרדה עכשיו. אני לא רואה את זה. זה לא שאתה לא רואה את זה. זה לא שאתה לא רואה... או שאני לא מדמיין מספיק טוב את הרוב. נכון, נכון. אתה לא מדמיין את... חכה, קודם כל מסביר לך את הדרך, וזה אי אפשר לעשות, בסדר? אבל אני מסביר לך את הדרך, כמו שתבין את הדרך. אם כשרע לך ממשהו, אתה תדמיין את ההפך שלו, תחשוב מה אתה רוצה, תדמיין שיש לך את מה שאתה רוצה. עכשיו בוא נדבר באופן כללי. תדמיין שיש לך את מה שאתה רוצה, ותדמיין שיש לך רק את מה שאתה רוצה. תדמיין שכל מה שאתה רוצה יש לך. אתה תרגיש רע מזה שיש לך את כל מה שאתה רוצה. ואז אתה תגיד, מתי כבר יהיה משהו שאני לא רוצה? אז הנה יש לך משהו שאתה לא רוצה. או שאתה לא רוצה. ריכוז, אני דיברתי באופן כללי. קודם נתתי באופן פרטי. אם רע לך ממש, ותדמיין שיש לך את ההפך, רק אותו, ותראה שאתה לא רוצה אותו. אבל עכשיו אמרתי בצורה יותר כללית, אם רע לך ממש, ותדמיין שהמציאות היא בדיוק כמו שאתה רוצה. נכון שטוב לך יפה, עכשיו תדמיין את זה הרבה זמן, שהיא רק מה שאתה רוצה, רק מה שאתה רוצה, רק מה שאתה רוצה, רק מה שאתה רוצה, פתאום מתחיל להיות לך רע, רגע, מה זה רק מה שאני רוצה? זה כבר לא מעניין, זה משעמם, זה לא כיף, זה לא זה, זה לא שם יפה. אז מה אתה רוצה? אז מה אתה רוצה? אתה בעצם רוצה שיהיה נגד רצונך. אז הנה עכשיו, המציאות נגד רצונך עכשיו. בשביל לראות וליהנות מהטוב שיש לך כרגע, ברע שיש לך כרגע, אתה צריך לדמיין ממש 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 טוב שיש לך את ההפך שלו, אבל רק את ההפך. אם תצליח לדמיין שיש לך רק את ההפך, זה יגרום לך לרצות את מה שיש לך כרגע. אז אם אתה אומר שאתה פרי, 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 מה הבעיה שאתה רואה? אתה רוצה להיות בפרי. אה? מה ההגדרה של בריא? אתה יודע מה זה בריא? אתה רוצה להיות גם חולה. אם אתה תהיה בריא לגמרי, מה זה בריא לגמרי? בריא לגמרי, לדוגמה, זה בלי שום חולשה. תמיד יש לך חולשה. אני אתן לך דוגמה, תחשוב בהיגיון. נגיד עכשיו אתה בריא לגמרי, תלוי ביחס למה. אתן לך דוגמה, נגיד שהיית פיל, אוקיי? היית יכול לעבור דרך הקיר הזה? כן, יפה. ואם היית פיל חולה, היית יכול לעבור דרך הקיר הזה? לא, יפה. אתה יכול לעבור דרך הקיר הזה עכשיו? מה? אתה יכול לעבור דרך הקיר הזה? לא. זה אומר שאתה חולה? זה אומר להיות בריא לגמרי פירושו, להיות בלי שום מגבלה. אין מה לעשות, היית ציפור, היית יכול לעבור באוויר, כן, היית ציפור חולה, היית יכול לעבור באוויר, לא, אתה יכול לעבור באוויר, לא, מסקנה, אתה חולה. לדמי את עצמך בריא לגמרי, תבין, כי הרי הרף עולה. הרי אם אתה תהיה בריא, אתה תגיד, כן, אבל ביחס לפיל אני חולה, ביחס לציפור אני חולה, ביחס לתנין אני חולה, ביחס לאור אני חולה, אז להיות בריא לגמרי, אין, אתה בריא, אתה סופרמן, אתה אלוהים. מה זה להיות רגוע? מה זה להיות רגוע? אלוהים אין בעיות. אותו דבר. רגוע לגמרי זה שאין לך שום רצון. רגוע לגמרי זה שאתה לא מוטרד אפילו מזה שאולי מחר תהיה רעידת אדמה. להיות רגוע לגמרי זה אומר שמבחינתך אם חותכים אותך אפילו זה לא מפחיד אותך. כי אם תגיד זה מפחיד אותך אז אתה לא רגוע לגמרי כי אתה מפחד ממשהו. רגוע לגמרי זה שאין לך שום פחדים לא באופן מודע ולא באופן לא מודע. ואיך המצב הזה יגרום לי לסנות? אם אתה תדמיין את עצמך שאתה רגוע לגמרי, שאין לך שום רצון, שאין לך שום זה, שום זה, אתה תראה שאתה לא רוצה אותו, כי גם לו יש חסרונות. בפועל יש איזה מישהו שיכול להיות רגוע לגמרי. לא שאתה לא רואה אותם.
לא שאתה לא רואה את החסרונות ולא שאתה לא מדמיין. אתה פשוט עוד לא הצלחת לדמיין שאתה רק רגוע. לא, אני פשוט לא רואה את הבעיה. 100% בכל דבר בעולם יש חיסרון ויתרון נקודה. עכשיו, אתה פשוט עדיין לא דמיינת את עצמך רק בצד השני. כי אם תדמיין לך רק ברגוע, אתה תראה שאתה רוצה, אתה לא רגוע. אז איך מדמיינים את זה בכלל? יפה, עכשיו איך מדמיינים? קודם כל לפני איך מדמיינים. קודם כל, אוקיי, מה זה נגיד רק רגוע? אז אני אסביר עוד פעם. אם לדוגמה נגיד אתה יושב בבית, אתה רגוע. ופתאום אתה הולך לאכול, למה אתה אוכל? כי אתה לא רגוע. אם אתה רגוע, למה אתה הולך לאכול? שער ברעב. לא, אני לא רגוע מהרעב, רוצה לפתור אותו. נגיד שאתה ישן, אתה רגוע, למה אתה קם? אתה רגוע, תשאר במיטה. לא, אני לא רגוע, משעמם לי פה. לא, אתה אומר שאתה הכי רגוע בעולם. אם אתה רגוע, הכי רגוע בעולם, אתה גם לא חווה ששום דבר חסר לך. אם שום דבר לא חסר לך, אתה גם לא יודע שאתה פה. הקיום שלך תלוי בזה שלא תהיה רגוע. אם אתה תהיה רגוע לגמרי, אין לך שום תחושת חיסרון, אתה גם לא יכול לראות דבר שהוא לא אתה, כי אתה לא חסר אותו, ואז אתה לא קיים. נכון? יפה. עכשיו, אם היית חושב על זה בהיגיון, היית אומר, אוי ואבוי, לא, לא, טוב מאוד, אני רוצה פעם בשבוע שלי זה משהו מאוד לא רגוע, בשביל להיות בטוח שאני ממשיך להיות קיים. עכשיו, אני מסביר עוד פעם, קח כל מצב בעולם, תדמיין את ההפך שלו, ותחשוב שיש לך בדיוק את מה שאתה רוצה, אתה תראה שאתה לא רוצה אותו, שאתה גם לא רוצה אותו. עד כדי כך שאתה עוד יכול לדמיין, שאתה עוד מתגעגע לימים שיש לך את מה שיש לך כרגע. מה זה? Is this hell? Is this heaven? לא, זה... זה גן עדן פה. לא, אפילו מה שאני רוצה, אני אקבל את זה גם לא טוב? לא, זה הפוך, אתה בגן עדן, כי אפילו מה שאתה לא רוצה, אם תקבל אותו, הוא טוב. בדיוק הפוך. אבל זה תלוי בך איך תסתכל על זה, אתה יכול להגיד מצד אחד, אני בגן עדן, אפילו אם אני אקבל את מה שאני רוצה, יהיה לי רע. מצד שני, אתה יכול להגיד, אני בגן עדן, אפילו אם אני אקבל את מה שאני לא רוצה, יהיה לי טוב. אז ככה, אני משמע... הרי אם אתה בטוח שגם אם תקבל את הכי טוב, יהיה לך רע, זה אומר שאתה בעצם בטוח שגם אם תקבל את הכי רע, יהיה לך טוב, זה אותו דבר. נכון או לא, אבל אתה לא יכול להיות בטוח שתמיד יהיה לך רע, ויהיה להיות בטוח שתמיד יהיה לך טוב. תבחר על איזה צד אתה מסתכל. אני מסביר עוד פעם, כל דבר בעולם שיש לך אותו. נגיד לדוגמה את. נגיד שרע לך מזה ש... תחשבי שיצאת מפה וחזר. יפה. לך מספיק כסף. עכשיו תדמייני שיש לך יותר לקוחות נגיד. יכול להיות שיבוא יום שתגידי, מה אני צריכה את כל הקוחות האלה, אני מעדיפה לחזור לזה שהייתי עובדת פעם, פחות ורגוע. עכשיו תדמייני, נגיד שיש לך רק כסף בלי לעבוד. אז תגידי, לא, אז אני רוצה למצוא את היתרון בלי חיסור, אני רוצה את הכסף בלי לעבוד. תדמייני שיש לך, כמו זאתי שזכתה, יש לך 300 מיליון, 100 מיליון, מיליארד, יש לך כל הכסף שבעולם שלך, נגיד. טוב לך, נכון? אבל רוב ככל הסיכויים, שאחרי כמה דקות, את עולה לחלון וקופצת. למה? כי אין לך יותר, כאילו אין לך יותר שום מטרה. את אומרת, טוב, אז כאילו, אז מה אני אעשה? אני אקנה, אני אקחי, תקני כל זה שלך. נגיד שאת קמה בבוקר ואת הולכת לקנות משהו, אני אסביר בעיגן. נגיד שאת הולכת לקנות משהו, למה עצמך? כי זה לא היה שלך. ועכשיו זה שלך. אבל לא יצויר שאת באה לחנות, את באה לקנות משהו. אני אומר לך, את לא צריכה לקנות, זה שלך. הכל שלך. כדור הארץ רשום על שמך. הכל שלך. מה את עושה? את אומרת, אני אקנה משהו? מה תקני? זה שלך. מה... אין אפשרות להתקדם. זאת אומרת שהתחושות הטובות... יש תרגיל כזה, אני לא יודע. מה שאתה אומר, אני מסכים איתך. אבל זה אומר שהיא לא דמיינה את ההפך המוחלט של המצב שלה. כי אם רע לה כרגע מחיסרון, אני אסתדם לי שיש לך רק יתרון. רק יתרון זה גם כן לא יתרון. לפי מה שאתה אומר פה, בסופו של דבר, איפה שאני נמצא, זה הכי טוב. אין מה, אפילו אם אתה לא מבין, זה המושלם. גם לא יכול להיות אחרת. הבנת נכון. לא אמרתי את זה, אבל אם הבנת את זה, זה בסדר. אוקיי, לדוגמה, נגיד שאתה לבד, אתה רוצה זוגיות. תדמיין שאתה בזוגיות, כל כך הרבה בזוגיות, עד שאתה אומר, וואלה, איך אני מתגעגע לזה שהייתי לבד. איפה הרגעות? הנה, אתה עכשיו, אתה כבר עכשיו לבד. נגיד שאתה נמצא בזוגיות, ואתה רוצה להיות לבד. תדמיין שאתה לבד, ואז תראה שאתה רוצה את הזוגיות. ככה המוח, זה המוח מובנה, לרצות את מה שאין לו. נכון.
שבוע דיברתי אותו, יש לו אישה יפה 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 יפה. גם הוא לא חסר לה, אבל מה הוא? כשהוא ראה אותה שאיך שהיא הולכת לזה, עבודה, עם מי, אז הוא מקנה לה. כמו שהוא מקנה לה, היה לו רע. הוא לא מדבר איתה יום, לא מדבר איתה חצי יום, רבים על זה. אז אתה יודע מה אנשים יכולים. לא, גם אז הוא לא מדבר איתה. אבל הכי קטע, אתה יודע, אפילו יש לו אישה, הוא אוהב אותה, והכל בסדר. אבל זה עושה לו רע במשי יפה. המוח של הבן אדם תמיד ימצא מה רע במה שיש לו. למה? כי יש לו משימת על. המשימת העל זה להיות קיים. בשביל להיות קיים אתה צריך למצוא חסרונות. אם לא תמצא שום חיסרון, פאק, נעלמת. אתה מתוכנת למצוא חסרונות. אומרים לך, מצא את החיסרון. ואם לא תמצא אותו, תייצר אותו. תמציא אותו, רק תמצא אותו. עכשיו, אם אתה מודע לזה... ריבוש. אה? למצוא ריבוש. טוב, הבנו את הפואנטה? מה פה, אוהבי נחמן? אמרת פעם פסוק שקראת, שאומר, אני שומע את כל כולם מדברים רק על חסרונות, או שיש להם או שאין להם, או שיש להם או שאין. או שאין להם, או שלא היה להם ויש להם. או שאין להם, או שלא היה להם ויש להם. אבל אין להם תמיד מסתתר שם. רגע, זאת אומרת שאתה שומע את החסרונות? לא, הוא אמר שהוא לא שומע, הוא אומר, אני לא שומע דברים שיש בהם חיסרון, לכן לא שומע אף אחד. הוא אומר, אין לי כוח לשמוע את החסרונות, לכן לא שומע כלום. כי גם היתרונות זה חסרונות, עדיף לא לשמוע כלום וזהו. אז כאילו שהוא אומר... אני חמש. כאילו, אם הוא לא רואה שום יתרון ושום חיסרון בכלום. לא, הוא אמר שיש לו חיים טובים בלי שום חיסרון. לא, אבל איך זה יוצא? בגלל שהוא לא רואה שום חיסרון בכלום? לא, הוא לא רואה שום יתרון אין שהוא לא יתרון בכל דבר. טוב, הבנו? אני מסביר עוד פעם, אחת הדרכים להתמודד עם זה שרע לך היא על ידי שאתה מדמיין את ההפך של הדבר, ואם אתה תדמיין אותו ב-100%, אם אתה תדמיין אותו מספיק טוב, המוח שלך מתוכנת לרצות את ההפך שסומר מה שיש לך כרגע. מתוכנת. מתוכנת. עכשיו, אם אתה מדמיין את ההפך ו... אתה רואה שאתה עדיין לא מוצא את החיסרון בהפך, סימן שלא דמיינת שיש לך רק את ההפך. אתה לא הלכת להפך הגמור, לא הלכת לקיצון הגמור. אם אתה תחשוב, נגיד רע לך משהו, תגיד אוקיי, בוא נחשוב שהיה לי את מה שאני רוצה, בוא נחשוב על ההפך, יש לי את מה שאני רוצה. ותחשוב שיש לך רק את מה שאתה רוצה. כל כך את מה שאתה רוצה, עד כדי כך שאפילו שכחת את התקופה שלא היה לך את מה שאתה לא רוצה. כי הרבה פעמים טוב לך, כי אתה עדיין זוכר את זה שלא היה לך. אבל אם יהיה לך ויהיה לך ואתה תשכח את התקופה שלא היה לך, אז כבר גם הפסיק להיות לך טוב, ואז ישעמם לך, ואז תגיד לא, עכשיו אני רוצה, את מה ש... את... אני רוצה לחזור לתקופה של פעם. אז הנה כבר כרגע אתה בתקופה של פעם. עד כדי כך, שמי שעשה את זה טוב יכול להגיע למצב שהוא אפילו מתגעגע למה שיש לו כרגע. שימו לב, כי זה הרי הפוך על הפוך, מה זה מתגעגע? שאתה אומר, מתגעגע למשהו בעבר. אבל אם אתה תיכנס, אם אדם נכנס בדמיון חזק להפך של מה שיש לו, הוא יכול להגיע למצב שהוא מתגעגע לעכשיו. אז הוא פותח את האדם, אומרים, הנה, כך. הנה, כך. בדיוק החסכונות והמשחק והסיפור, הנה כבר יש לך. הנה, הנה, עכשיו אני חייבתי לרקע. יש לך הטכניקה, אני אפרק. מה? הטכניקה, איך לעשות את זה? לא, זה אני. מה? קרדיט. אז מתחילים בדברים קטנים, לצורך העניין. מה אתה חושב את עצמך מכל הרעש שעושים? נגיד שרע לך משהו, מה נגיד רע לך, נגיד, זה שאת... בואו ניתן דוגמה, נגיד שרע לבן אדם מזה שהוא... הוא מרוויח רק 50 ושבעים. רוצה בחורה. מה? רוצה לתת דוגמה? הוא רוצה להרוויח באופן סוער. מה יקרה אם תרוויחי טוב? יהיה לך כיף, נכון? מה יקרה אם כל הזמן תרוויחי טוב? נתרגל לזה. אה? נתרגל לזה. לא, אז תרצי יותר, נכון? תרצה יותר. יפה. ואז יהיה לך יותר, ואז שתרוויחי הכי טוב, הכי טוב, הכי טוב, וכבר אי אפשר לרצות יותר. לא. והייתי משעמם לי, עכשיו אני רוצה את ההפך. יפה, אז הנה עכשיו את בהפך. זה הבנתי השאלה. אני מסביר לך. איך אתה מושיט את עצמך? אתה עוצר הכל למושיט תשובה, אם לא רע לך, תשובה, זה כמו מה שהיא שאלה קודם, אז זה דומה, למה? כי אם לא רע לך, תמשיך את המשחק, אם רע לך, שב. מדמיין, שעות.
תשתגע. אתה לא מצליח לדמיין שעות, יש שם תרגול, לא פעם, זה כמו שאתה משלוק, אבל יש שם תרגול, אם אתה מתרגל לדמיין, מדמיין דברים, מדמיין את ההפך, הרי זה מבוסס, אל תדמיין את ההפך. אצלי זה בדמיין רק... כשאומרים לך משהו, תדמיין את ההפך. תדמיין, שיש לך מלא בחורות. אתה יכול לדמיין שאתה יום ובחורה, רק בבחורה. אתה יודע, אחת התחושות הכי טובות שיש לך, זה נגיד מלהשיג בחורה, נניח. מה היה קורה אם היית משיג את כל הבחורות שבעולם? איזה אסון היה קורה לך באותו יום? חושב שאתה ביבר עכשיו. שבאותו יום, את כל, את כל הבחורות שבעולם השגת. לא הכי יפה, את כולם, כל מי שרק. באותו רגע איבדת חלק גדול למשמעות החיים שלך. אין לך יותר תחושת הישגיות. אין לך יותר אפשרות, כי אתה אומר, מה, לקחו לי את המשחק, נגמר המשחק. ולמי שבאמת הלך המשחק? אתה אומר, אני מחפש למי שתגיד לי שהיא לא רוצה אותי. לא, לא, זה לא אבא שתגיד לי. אתה אומר, אני מחפש למישהי תגיד לי שהיא לא רוצה אותי. ואז מישהי אומר לך שהיא לא רוצה אותך, אתה אומר, כן, אבל אני יודע שהיא כן רוצה אותי, רק אומרת שהיא לא רוצה אותי בשביל לתת לי אשליה. אתה אומר, לא, אני צריך שלאורך זמן הרבה יגידו לי שהם לא רוצות אותי, כדי שכמי שתרצה אותי, יהיה לי טוב. אז הנה, זה המצב עכשיו. אתה יודע, גם רבי פייני אמרה שהיא רוצה שמישהו יגיד לה לא. באמת. מי זה פה לא אחת? היא חיה, נכון. אתם רוצים הפסקה? מה שאלת? אתה רוצה דבר מסוים. כן. דמיין שיש לך אותו ב-100%, תראה שאתה לא רוצה אותו. למה? תבדוק. תבדוק, תבדוק. אני מגלה לך סוד על עצמך. אתה רובוט, אתה רובוט. אני רוצה מכונית כזאת. אתה רובוט. אני רוצה מכונית כזאת. אתה רובוט, אתה בא לתיקון. אצל החשמלאי, אני החשמלאי. אני אומר לך, תקשיב, אני יודע במערכת הפעלה שלך שיש פקודה בפנים שאומרת, תרצה את ההפך. וכשתגיע לקצה, 100% תרצה את ההפך, 100%. זאת אומרת, תשתמש בזה, תדמיין שיש לך את ההפך, אז תראה שאתה רוצה את מה שיש לך עכשיו. אני רוצה מכונית, ספורט ספציפית, נניח. כן. איך אני... הנה, אתה מדמיין שיש לך אותה, ולא רע לך, נכון? יפה. אני שואל את השאלה הנכונה, אני אתן לך תשובה. אתה רוצה מכונית ספורט ספציפית, נכון? תשאל את עצמך למה אני רוצה את המכונית הזאת, כי אני רוצה... אותה. למה אתה רוצה את המכונית ספורט הספציפית? אני רוצה להתרגש דרכה. יפה. עכשיו תחשוב שקיבלת, תראה, אם אתה אומר אני רוצה מכונית ספורט ספציפית, והנה יש לך את המכונית, עדיין לא רע לך. אתה אפילו רוצה עוד מכונית, אפילו רע לך מדי שאין לך עוד אחת, וטוב לך מדי שיש לך אותה. אלא מה? עכשיו תשמע לך, למה אני רוצה את המכונית הזאת? אני רוצה את המכונית הזאת כי דרכה אני רוצה לחוות ריגוש. בסדר? עכשיו תדמיין שיש לך את הריגוש הזה ויש לך אותו כל הזמן. מה אתה תרצה? אתה הבנת את התשובה? אתה הבנת? אם אתה אומר, אני רוצה מכונית ספורט ספציפית, הנה יש לי אותה, לא רע לי. כי עוד לא השגת את המהות של הרצון בשלמות. אבל אם היית משיג את המהות של הרצון בשלמות, היית רואה שאתה לא רוצה את הרצון, אתה רוצה את התחושה של החיסרון שלו. הבנת את התשובה? אז אני כאילו אמור עכשיו להמשיך, נניח שיש לי את הריגוש במכונית ספורט ספציפית, אני אמשיך לחוות ממנה. אני שואל למה אני רוצה את המכונית ספורט הספציפית, כי אני רוצה תחושה של ריגוש. בואי נדמיין שיש לי אותה ואת הריגוש. עכשיו אני רוצה עוד ריגוש, אתה לא, נגמר ריגוש, טוב, צריך עוד ריגוש. תדמיין שיש לך עוד ריגוש ועוד ריגוש ועוד ריגוש ועוד ריגוש ועוד ריגוש. כל הריגושים. מה אתה אומר? אתה אומר, וואלה, נמאס לי מהריגושים האלה, תן לי איזו תחושה שקצת תפסת זמן מהריגושים. תראה, ככל... כי אתה עוד לא דמיינת, אתה עוד תקוע בלדמיין שיש לך את המכונית. תדמיין שיש לך את הפנימיות של המכונית באופן מלא. לא יכול. אוקיי, אם אתה לא יכול, אין פתרון. לא, כאילו, איך אני מדמיין שאני... שיש לי כל הריגושים? את העיניים. לא, איך אני מדמיין שיש לי כל הריגושים ועכשיו? באמת. איזה כיף לראות את זה. תראה, בעיקרון... חדש בדמיון. בעיקרון, אתה צריך לעשות תרגילי דמיון. עשית אותו מדי תרגילי שכל. תסתכל, תראה. בעיקרון, הסיבה שרע לך, עכשיו יבוא בן אדם ויגיד, אני לא יודע לדמיין. אבל זה גם לא נכון, כי אם לא היית יודע לדמיין, גם לא היה לך רע. הרי הסיבה שרע לך היא רק בגלל הדמיון. ולמה רע לך? כי אתה מדמיין שיש לך משהו אחר. אז אם לך תתאמץ, תדמיין שיש לך אותו עוד קצת, ואז תראה שאתה רוצה את מה שיש לך עכשיו. עכשיו, אז מה אתה במחיר? אתה אומר לו, אני אדמיין שמשהו אחר, אבל לא אדמיין שיש לי רק אותו. כי אם דמיין שיש לי רק אותו, אני מרצה את מה שיש לי. זה קשה לדמיין רק אותו, איך אפשר? יותר קל לדמיין הרבה דברים מאשר רק אותו. הנה, מה עשו בן אדם? לא, תראה, אני בא לדמיין, אבל לדמיין שיש לי רק משהו זה בעיה, נכון? גם זה לא נכון, למה? כי אם היית כרגע מדמיין שגם טוב לך, גם לא הלך רע. אתה אומר, לא, כרגע רק רע לי. אז להגיד רק רע לי עכשיו אתה יכול, אז תדמיין שיש לך רק טוב. אתה
תקשיב, אני מבין את השאלה שלך, מבין את השאלה. אני מסביר גם כל בקו חשיבה. בעיקרון, קו חשיבה, תנסה לדמיין. תחשוב, תדמיין, תפנטז. נגיד שיש לי את הרכב. נגמר הרצון? לא, ממשיך רצון, נכון? עוד רצון, עוד רצון, עוד רצון. ואז תדמיין שיש לך גם את זה וגם את זה וגם את זה. אין, יש לך הכל. הכל יש לך. אתה תראה שאתה בא לך למות. אתה אומר, כאילו, לא רוצה את זה. תן לי את ההפך, תן לי את החיסרון. איפה החיסרון? תראה, מחויב שתרצה את ההפך, בסדר? לא משנה מה, איך צועב את זה, אתה תרצה את ההפך. לא מחויב. לצורך קיום. אם לא תרצה את ההפך, קודם כל, כי בכל דבר יש חיסרון, והחיסרון נמצא בהפך. היתרון נמצא, החיסרון נמצא... הדבר חסר את ההפך שלו. אתה רוצה את השלמות, מאחר שאתה רוצה את השלמות, אתה תמיד רוצה את ההפך של הדבר, כי הוא הכי כאילו קרוב לשלמות. אתה רוצה שלמות, ולכן כל דבר שיש לך, אתה רוצה את ההפך שלו בשביל להגיע לשלם. איכשהו צריך להבין. עכשיו זה תרגיל כמובן למתקדמים. עכשיו בפועל, בן אדם עושה את זה ביום יום. נגיד לדוגמה בזוגיות, שהוא אומר, טוב, אם הייתי לבד, גם הייתי רוצה את הזוגיות, לדוגמה, בן אדם עושה את זה. אבל אני מסביר לכם את זה כמתודה, כשיטה, שבעיקרון, אם אתה מודע לזה שאתה תמיד תרצה את ההפך, מסקנה, אם תדמיין שיש לך רק את ההפך, אז אתה תרצה את מה שיש לך כרגע. וככה זה עובד. ואם אתה נגיד מתחיל לראות שאתה רוצה את מה שיש לך כרגע, וזה עניין לך קצת טוב ולא יותר מדי טוב, מה שאתה צריך לעשות זה לדמיין שיש לך עוד יותר רק את ההפך. ככל שתקצין לצד אחד, ככה אוטומטית המוח שלך ירצה את ההפך. תקצין, תקצין, תקצין לצד אחד, תראה שאתה מאוד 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 רוצה לחזור לפה. אני נגיד יכולה לראות, גיל בעלי אוטומגנים. אז אני יכולה, כאילו שאני עושה את זה, אני מדמיינת שיש לי את זה, אני מדמיינת את ההרגשה של איך זה נמצא, אני מדמיינת את ההרגשה הנוראה. אם תדמיינת זה לאורך זמן, את פתאום תראי שאת מתגעגעת קצת לתחוש, וואלה, איזה כיף שאני אותו, לא משהו. אני לא, זהו, אני לא מצליחה להתגעגע על זה שאלי, אני פשוט לא מצליחה להתרגש מזה יותר. אוקיי, סבבה, הבנתי, לא מתרגשת. מה טוב אוטומגנים? שהוא מגניב, שהוא כיף, שהוא נוח, חוויית נסיעה. אם יהיה לך רק נוח כל הזמן, נגיד שתקחי. חוויית נסיעה? כן. על הפרס סבבה, אבל אתה מתרגל לזה פשוט. זה לא נכון, עובדתית יש אנשים שאומר, אני רוצה להרגיש את הנהיגה, אם זה כל כך כיף, אני כבר לא מרגיש את הנהיגה. עובדתית. עובדתית, אבל עובדה שזה ככה. עובדה שזה ככה, למה בן אדם נוסע בידני ולא באוטומט? זה סבבה, למה בן אדם עושה רעש חזק של המנוע לפעמים ברכב? כי הוא רוצה להרגיש את הנסיעה. הוא אומר, אני כבר לא מרגיש את הנסיעה, אני כאילו יושב וזה נוסע מעצמו, אז איפה החוויה של הנסיעה? הנסיעה זה קשה, ככה, זה כיף. תארי לעצמך, נגיד שאת לוחצת על הגז, נגיד, את לא מרגישה את זה, זה כאילו כמו עשית עושה את האצבע. אין, תארי לעצמך שאת אומרת לרכב, קח אותי הביתה, הוא לוקח אותך. עכשיו בהתחלה.